שלום לכולם, כאן GSTV בפרק חדש של Blacklight Retribution. טוב, אז היום אני אהיה במוד חדש שאין לי מושג מה זה המוד הזה. אני מקווה, נראה לי אני יודע. טוב, אז אני די שיניתי את ההגדרות של התוכנת צילום שאני משתמש בה. אני מקווה מאוד שזה יהיה, אתם יודעים, שזה יפעל חלק ואתם יודעים. דרך אגב, אני משחק עם קונטרולר כמו תמיד. אני אשתדל לפחות. הוא טוב מי שאני משחק איתו. היי מן! הוא שמע אותי בכלל. אוי בואי. אוקיי. קרוב. Hey guys, can you hear me? אני לא יודע אם שומעים אותי בכלל. רגע. Hello, can you hear me? הבנתי. אוקיי. יודעים מה? נמאס לי מהם. קוואבנגה. אשכרה פגעתי במישהו. טוב, וואי, הרגל שלו קפצה. זה לא מהסרברים האלה שאתם יורים ותוך שנייה הם מתים. אל תדאגו, פשוט אני מכוון לראש. איי. טוב, רק רגע, אני בודק בהגדרות אם הם שומעים אותי. בוא נראה. זה V, סבבה. איפה אתה? הנה, פשוט אותה K. אוקיי, שנייה חוזר. חזרתי. טוב, אז הבנתי איך הם שומעים אותי בעצם, ואיך אותו כפתור של הג'ויסטיק כאילו עושה את הדבר הזה. פשוט אני כל כך התעמקתי בתוכנה עצמה, כאילו לא בתוכנה, התעמקתי בקונפיג של המשחק בצורה כזאתי. רגע, אני אנמיך קצת. התעמקתי בקונפיג של המשחק בצורה כזאתי שאני פשוט שיניתי את כל ההגדרות מתוך הקונפיג ולא מתוך התוכנות שלי. אתם מבינים? אז היי מן. אוקיי, היה שם מישהו. אני לא דמיינתי. איך אומרים? I can see the light. איפה הוא? אוקיי, פאק. סנייפר. אני רוצה לבדוק את הסנייפר שלו, אולי הוא טוב. אולי אני יכול לעשות איתו טריק שוטס. אני חי בסרט. וואו, thanks on the saving. אני שונא את הרובוט הזה משום מה. הורדתי את הרובוט הזה? וואלה? טוב, זה יוצא דופן. עוד פעם הרגתי מישהו, נראה לי.
בוא נראה מה הסקור שלי. כן, הרגתי. סתם. לא נראה לי, אבל כאילו, הרגתי 3 אנשים אז. נו באמת. איזה קטע, לא ידעתי שיש רובוטריקים בבלייק לייט. אוי ואבוי, אוי ואבוי. בלבלתי אותו. איזה באסה, לא בלבלתי אותו. אם היה לי שוטגן אולי הייתי מבלבל אותו איכשהו, אבל לא, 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 ממש לא. Hey guys, can you hear me? Someone? אין, כולם אלימים במשחק הזה. שפשוט לא שומעים אותי טוב. לא יודע. למה הוא בא רק עכשיו? איזה פרו אני? או פאק, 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 חמולה באה עליי. אוקיי, אחד מת. אוקיי, בסה. מה הדפיט? נו, בני זונו. אתם קולטים את המשתמש? אסדס 121. טוב שיהיה. Reward redeemed. אוקיי. מה אכפת לי? כמה GP יש לי? בוא נראה. אוקיי, 1300 זה כלום. יש פה weapon, יש לי weapon tag. טוב, אז בואו אני אראה לכם קצת את המשחק. כן, זה המשחק. פרופייל, כאן אתם בוחרים את הפרופייל. Unlocks, כל מיני כאלה, טייטלס, בסדר. בסדר. בואו נראה. זה מה שאתם רוצים כנראה שיהיה לכם בצד. בואו נבחר את זה. אמוטס, מה זה? אוקיי. התחלנו משחק. טוב, שיהיה. שונא את המפה הזאתי. אתם מכירים אותה כבר בעצם. או פאק. אוקיי, הנה הוא. שתינו עליו, מה הוא יכול לעשות? אוקיי. נו, קמפר מסריח.
אתם רואים הוא נשאר באותן... לא משנה, הוא הולך כבר. חשבתי שהוא בקיר, מה? אוקיי. אופן פה. נו, זבל, תפי עליו. יש לו שוטגן. Cover me when I upgrade. האם ראיתי פה משהו? חוששני שכן. כן. הוא לא מת! הוא פאקינג לא מת! מה זה החרא הזה? בטח הוא לקח את הזה של ההלף. מניאק. קיוויתי שיש שם מישהו בזמן שהרימון מתפוצץ לו. טוב שיהיה. לא, אין פה כלום. למטה אולי. אוקיי. אוקיי, פאק. Killing spree. Oh fuck. בום. ראיתם את הגופה שלו מתפרפרת? זה כזה מצחיק, הנה. זה נראה כאילו הוא עושה דברים לא הולמים בהתאם לגיל שלכם, ילדים. בואנה, יש פה זבל שחושב שהוא יכול עליי, והוא יכול עליי, אבל הוא גם לא יכול עליי כי קיבלתי אסיסט. יאללה, בוא. פאק. אוקיי. איפה אני? אוקיי. משחק אסטרטגי, כביכול. לכאורה. בואי. יש פה רובוט שלא הייתי מתעסק איתו, אבל משום סיבה התעסקתי איתו. מעניין אם זה יתפוצץ. אכן כן. או פאק. בום.
רגע, אני חייב... טוב, לא משנה. יש שם ברחוק מישהו, אבל אני לא אתקרב אליו. לבינתיים. טוב, שיהיה. או, פאק. הוא רצחני הרובוט הזה, שמתם לב? יש להם שתי רובוטים? טוב, אל תשאלו אותי איך הם השיגו את הרובוטים האלה. אוי, אני צריך לשנות הגדרות. לא משנה, אני לא. בוא נעשה ככה. טוב, אני לא יכול לעשות כלום. מה זה? מה זה? ממתי יש לי את זה? מה זה? RPG? איזה אדיר! פאק. הוא ברגע זה בזבז את כל כדורים שלו. אוקיי? אני חייב להפציץ אותם. יש לי כזה... אוקיי, יש שם רובוטים. Hey guys, let's do this. טמבל. היה לו גם RPG. איך השגתי את ה-RPG ההוא? מעניין אם יש לי עדיין RPG. לא, יש לי אקדח מאפן. טוב, שיהיה. או פאק. טוב, אני עושה עכשיו מבצע. אוי פאק. אוקיי, אני עושה מבצע. גו! יש! נו כבר! נו! נו! מהר יותר. יופי. או פאק. בגלל זה אני שונא משחקים כאלה, בגלל זה. בגלל שהוא מהיר, והם חזקים, ויש להם נשקים יותר טובים ממני, ובגלל שאני מת כל הזמן, ובגלל שאני גרוע, ואין לי סנייפר, ואין לי זה... או פאק. תמות, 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 תמות. נו יא בן כלב, תמות. בוא, נראה אותך מול הרימון המפציץ ש... בן כלב. יאי בן כלב. זה מה שיש לי לומר לו. כלב, כלב, כלב וכלב. וואו! יופי, גם לנו יש רובוט. מהרצחניים. אוקיי, בא רובוט מלמעלה. אני חושב. לא שם. אוקיי. מה דפיט? עוד פעם דפיט. מה לא? לפחות לא יצאתי מקום אחרון, 1-6, כמו האפס הזה. דרך אגב, לא שמתי טיימר כי שכחתי, אבל לא נורא. אני אחזור אליכם שאני אמצא משחק קצת יותר טוב. אוקיי, תשמעו, אני במוד שאני לא מכיר, וזה לא אותו סרבר.
אבל זה מוד ומפה שאני לא מכיר בכלל, אוקיי? מה זה, יעני פרקור כזה? מה זה החרא הזה? זה מהסרברים האלה ש... לא יודע. לא מכיר את המוד הזה בכלל, מה זה? מה שאני מבין שאפשר חשמל פה. בוא נראה את הנשקים שלנו. לא, אין לי כלום. רק הנשקים הרגילים. בן כלב! לא, זה לא עובד כמו ב-Call of Duty. שיהיה. מלחיץ פה מוות, אתם קולטים, נכון? יותר גרוע ממשחק אימה החרא הזה. אוקיי. מצאתי שתי קורבנות. או שהם מצאו אותי ואני הקורבן שלהם. אוקיי, הנה. פאק! כן, אני הקורבן שלהם. מה זה הכלב הזה? איך הם משתמשים בזה כל כך מהר? הם עושים ככה, מפסיקים, ואז עוד פעם, אחרי שנייה הם עושים את זה, לא יודע איך. בוא נראה. נו, יא כלב, תמות, למה אתה לא מת? יופי. יאללה, אני הולך אליהם. נו, טמבל. תמות, כלב. בום! פיצצתי לו את המוח. עוד פעם דפיט. מה, אני נכנס לקבוצה של נובים? כאילו, אני אחד מהם ברור, אבל הם 4 על 3 וזה לא נחשב. שעמם לי. טוב, זה יצא פרק מעפן, אבל לפחות אני מקווה שהאיכות תהיה טובה, כן? טוב, אז נתראה בפרק הבא. ומקווה מאוד שנהנתם, אז תנו לייק, סאב, שייר, קומנט, ותכתבו לנו איזה משחקים אתם רוצים שנשחק כמובן. לא מבטיח שנשחק את כולם, אבל בסדר. ודרך אגב, אני אביא לכם גם את הקונטרולר של, כאילו את הקנייה של הקונטרולר של קיריל ושלי, אבל כדאי לכם, ממש כדאי לכם כאילו למצוא באי-ביי ואמזון וכל מיני אתרים, כי שם הרבה יותר זול. זה מה שאני עשיתי בעיקרון, אז זהו, מקווה שנהנתם. יאללה ביי.